היפות שלי, מה העניינים? אני צילמתי את הפתיח של הסרטון הזה נטולת איפור לחלוטין, באמת כי אני רוצה להראות לכם איך אתן יכולות לעשות כזה שינוי משמעותי בעזרת 3 דקות ובעזרת 3 מוצרים. גברת אסתי לאודר, מייסדת המותג הנפלא הזה, אמרה ששלוש דקות בלבד זה כל מה שצריך בשביל להיראות נהדר. אני הכי מסכימה איתה, בטח בחיים העמוסים שלנו. אז 3 דקות, 3 מוצרים, מתחילים. אנחנו תמיד מתחילות להניח מייקאפ על אור שהולך. אני השתמשתי בסרום הזה, ה-Advanced Night Repair של אסתי לאודר, שגם נותן לי לחות לאור וגם משמש לי בעצם כסרום מחליק כמטוטים וכפריימר לפנים. מתחילה בלהניח את הדאבל וויר, המייקאפ של אסתי לאודר על כל הפנים. אני מניחה אותו בעזרת מברשת. סטפ 2, שלב ההערות, בעזרת קונסילר דאבל וויר של אסתי לאודר, אני הולכת לעשות את ההערות על הפנים. אני הולכת להניח אותם בצורה של הסתרה 3. אני מתחילה פה, יורדת למתחת העין, זה בעצם ההתחלה של ה3 שלי, ופה, בנקודת החיבור, על קמת הבאה. אתן רואות, התקבל לי בעצם 3 הפוך, זה האזורים שאני צריכה להעיר אותם. מתחילה לטשטש בעזרת האצבע והמברשת. פה מעל הגבה, באזור הקהות שמתחת לעין, ופה על קמת הבאה, קמת החיוך, ובעצם הוציא אותו החוצה. רשת. כבר אתן יכולות לראות את ההבדל, מואר, לא מואר. סטפ 3, הברונזר, בעזרת ברונז גאדס של אסתי לאודר, והמברשת שמגיעה איתו, אני הולכת לעשות בעצם את ההצללות. תזכרו הפעם, 3 חיצוני. החלק העליון של ה3 הוא פה בצידי הפנים, על הרקות, ואז נכנסת עם הספרה 3 ככה, לשקע הלכי. נשאר לי רק לסגור את החלק התחתון של ה3. עשינו את החלק העליון, וזה החלק התחתון. פה, בקו הלסת. זה היה הצללות והערות עם 3 מוצרים. ב3 דקות, כי בינינו זה כל מה שצריך בשביל להיראות נפלא. אני הוספתי מסקרה ושפתון גם הוא של אסתי לאודר. כל המוצרים וכל הפרטים בתיבת המידע מתחת לסרטון. נשיקות ועד לסרטון הבא. ביי ביי!